זה לא מה שהזמנת? אבל זה מה שזימנת. פספסת את אפלייד מטיריאלס. אפלייד מטיריאלס? אפלייד, אפלייד. נעים גם לי. אנחנו רק החברה הכי חשובה שאת עדיין לא מכירה. אנחנו בכל מקום. אנחנו מאפשרים את כל מה שקורה פה. הכל. בסדר. זה למשל, אני אפשרתי. סליחה? זה גם. אני אפשרתי. תוסיף 15%. נראה את בונקר, לא יפה. הרבה זמן פנוי יש לך, אה? יו, ארטימיסט! גם אותה אני אפשרתי. תגיד, אתה שם לב שאתה נדבק? וואו, עיניים מדהימות. זה גם אני אפשרתי. איי! סמאללה. חבוק מישהו? איי! יואו, איזה יופי! גם את זה אני אפשרתי. מה, ילדים? לא, רחפנים. אה, ספציפית את הילד הזה אני גם אפשרתי. חליל! תעלה הביתה כבר מאוחר. אלכסה, תעירי אותי עוד חצי שעה. 30 minutes set. שנץ באמצע השבוע. מלא. טוב, למי אני בא בטענות? אני אפשרתי אותה. די! אלכסה, make me a nice dinner. Cooking begins. פאו, לא אפשר כלום הנודניק. דווקא כן. אני אפשרתי אותו. אתה רציני? זה גאוני? כשאני מאפשר, זה עד הסוף. לאן הוא הלך? עד הארץ. Applied Materials היא מובילה עולמית בפיתוח מערכות מתקדמות לייצור ובקרת שבבים, מאפשרת את המוח מאחורי כל מוצר טכנולוגי. מה זה? את זה אני אפשרתי.